בקיצור, אז השיר הזה מבוסס על החברות שלנו. הוא מבוסס על נועה שלפני שנתיים. הנה, זאת את. כאילו, ואז הוא מראית, זאת לא אני באת על החיים שלנו. סתבי. אני כאילו ממש רוצה אותך למשהו רציני. את יודעת את זה. אני יודעת, כאילו, אני לא מרגישה ככה. או שאתה לא מרגיש כמוני, או אני לא כמוך, לא יודעת. ואז הוא אומר לי, תפחי הכל בפייסטיים לילה, מה את מרמיה? תפתחי את היין או ילד, איך הוא כבר ברח ושוב ניסה לחזור וזה לא משנה מה אני אומר את שוב תפקיע על אותו דבר עוד פעם לא צריך יותר מדי רק להגיד לא ביי את עצי מזה מכה אבל את פוקה את לא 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 שוב תפגיע על אותו דבר כן